אם בערב שבת חיי שרה, רק צריך לזכור שאנשים יוצאים פה לעבודה, תלמידים יוצאים פה, אני בכוונה מדבר פה. אני בכוונה מדבר פה בשקט, אנשים יוצאים לעבודה, ואנשים ב... אז ייקח עוד כמה דקות עד שהמקום יהיה שקט לגמרי. בשביל לנו. אז כשאתם עולים, זה כשאני קיבל אישור. אם אני מדבר יותר מדי, תעצור אותי. מי? לא, היא נשארה אתמול במכון. אוקיי, אנחנו נעשה היום... שלום, שלום. יפה, שלום לכל החברים. אנחנו נצא היום להתעסק בעובדות. התחום שלי פה ביישוב זה להיות הבן אדם המעצבן שתמיד מעלה את העובדות, יש פה הרבה מיתוסים. והגישה שלי שהעובדות הן לא פחות מעניינות, הרבה פעמים יותר מעניינות מהסיפורים עצמם, בדרך כלל חוזרים עליהם ואין להם, ולא תמיד יש להם שחר. לפעמים אגדות הן אפילו הרסניות. עמית יודע שאני מתעסק כבר כמה חודשים בשכונת תלפיות, ושם המיתוס של עגנון הרס את השכונה. היה כיסוי להרס, אולי יש אחת מהשכונות החשובות ביותר של תקופת המנדט בארץ בכלל, ובטח בירושלים. בסדר, אז לפעמים אגדות הן לא דבר טוב. אנחנו ננסה לעקוב אחרי המיתות. שוב, בארבע שעות אפשר לדבר על מעט מאוד. אנחנו בזמנו התחלנו קורס שעסק בתולדות האזור, היה קורס אקדמי שנמשך שנה, ואחרי זה נמשך עוד שנה, והגענו בערך עד לאמצע הנושאים שרצינו לעסוק בהם. באמת מדובר בהמון נושאים. אז אנחנו נתחיל בבית הדסה, נעלה לתל חברון. אני אומר, יכול להיות שיהיו לנו שינויים באמצע, ימים הם מתוחים ו... צה"ל נמצא מסביבנו כל הזמן, אז לפעמים יש לנו כל מיני הגבלות, אז נהיה קשובים וערים להגבלות האלה. אבל אנחנו נתחיל בסוף, בסדר? כמו שאני אוהב. בפסח האחרון אנחנו מרכז מבקרים, שכרגע נמצא באמצע השדרוג שלו, אבל הוא כבר יפה ומרשים. נתחיל פה. בסדר? וממנו נטפס לחברון האמיתית. חברון היא לא פה, בסדר? אנחנו נמצאים בעיר ערבית שנקראת אל-חליל. בסדר, חברון יושבת על ההר לידינו, תל גבוה, בדרך כלל הכפרים העתיקים יושבים על הכלים עצמם, אבל ערים הרבה פעמים השאירו את התל בחוץ. זה תהליך שאנחנו מכירים בדוגמה בתל ירושלים, אנחנו מכנים אותו היום עיר דוד. בתל בלטה, שנמצא בשולי העיר שכם, מחוץ לעיר, מחוץ לתוואי העיר המקורית, יש מעט מאוד ערים, לדוגמה עדנה פה באזור, שנתחיל בתוך כפר, ולכן התל הקדום עם כל מערכות המים שלו נמצא בתוך התל. בדרך כלל בערים גדולות התל נמצא מחוץ לעיר. יש תהליכים גיאוגרפיים מורכבים של נטישה של אזור ישן ו... השארתו מחוץ לתמונה במשך מאות שנים, דבר שהופך את הארכיאולוגיה באזור להרבה יותר פשוטה, כי אפשר לבוא ולחפור אזור שהוא לא מבנה. בסדר, אז התל שלנו, כמו לדוגמה תל אקו, נשאר יפה מאוד מחוץ לעיר העתיקה, קצת רומי אבל בעיקר צלבני יש שם, והתל נמצא בחוץ. גם פה התל נמצא מחוץ לעיר, אפילו די רחוק מהעיר, על גבעה לידינו, אבל הוא מאוד מאוד חשוב לסיפור שלנו, כי הרבה מהאנשים שמגיעים לשבת כדי לשמוע את קניינה של מערת המכפלה, לא יהיו לא במערת המכפלה, גם אנחנו לא נהיה, אפשר להירגע, המערה היא תת-קרקעית. שכחתי לבקש אישור. אנחנו אולי כן, האמת היא שאולי כן נהיה באגף שלה, נוכל לראות אגף חיצוני שלה ולדבר עליה, אבל בתוך החלל הפנימי המסקרן לא נהיה הפעם. מי אמר? יש את החבר'ה מישיבת ניר שכן נכנסו. לא ניכנס לסיפור, נכנסנו לכל מיני אגפים שלה, של החלל הזה, ולא את הכל כמובן נספר,
אבל היום נדבר על העיר העתיקה, המערה, ואולי אם יישאר לנו זמן על הרובע היהודי. גם שם יש לנו הרצאה של חידושים, כמובן ההווה קבוע, אבל העבר כידוע כל הזמן משתנה. בסדר, אז כל הזמן אנחנו נותנים לך דברים חדשים. אני אנסה להציג חלק קטן מהדברים החדשים, אבל בואו נתחיל, בואו נרד. שקט, תן לי לענות מהקשקוש של החיזיון. אמרתי לקבוצה שלי, ככה שאני נמצאת עכשיו בפנים, שהדבר המרשים המצחיק ביותר בחיזיון היה הצילום שלו. החיזיון צולם באמצע מבצע צוק איתן. בסדר, בוא נזכור, השטח נמצא אחרי חטיפה של שלושה, אנחנו כולנו נמצאים, מסתובבים עם מדים בשטח ועושים כל מיני פעולות צבאיות מוזרות. ואז מגיע הזמן שתוכנן חצי שעה מראש, צריך לצלם את זה, ומגיע לפה צוות צילום ושחקנים מתל אביב. הפעם הראשונה שהם עברו את הקו הירוק הנורא והגיעו לחברון. אז סצנה אחת צולמה בכרם של ידידי מעלה צורן בשפלה, שם יש את המערה המפורסמת, שאליה זה נחמד, כן. איפה זה נורא מערה? בכרם של ליד זוהרים. יש שם בור מים, זה תמיד דבר רציני. בסדר, שם צולם הסצנה הראשונה, זה מאוד נוח, היה עירה מאוד נחמד, מאוד סתם את המרחב. אבל אז, אני בכוונה לא רוצה לעשות רעש, בסדר, אוקיי. אבל אז היו צריכים לצלם את הסצנות בתוך העיר. איפה מצלמים אותם? בנצרת על פי התוכנית, בסדר? בנצרת תחתית, לא עילית. אבל בצוק איתן התחילו מהומות בנצרת. ובאו ואמרו לנו את זה מסוכן. אמרו להם, נצרת מסוכן. אז יש למקום הרבה יותר בטוח, בואו לחברון. חברון? בחברון. כן? בקיצור, הסצנות המרכזיות צולמו בתוך הקסבה של חברון. במקום הכי מפחיד בעולם. אבל היום בדרך כלל הקסבה היא... לא. אין תנועה, לא? אין תנועה של יהודים. לא, אבל אנחנו לקחנו חלק מהקסבה. לא, אבל יש, הסוחרים עומדים שם בקסבה? בטח, בטח. אבל היה תקופה שסגרו את זה, לא? לא, לא, הקסבה פתוחה, ואם מישהו יהיה פה בשבת יוכל לדייק אותי בפנים. שוק סגור. בסדר, שוק סגור, הקסבה פתוחה, פתח מאוד. אז אנחנו לקחנו חלק מהקסבה של חברון, וצילמנו את הסרט בפנים. היה מאוד מצחיק לראות את תל אביבים האלה מבולבלים לגמרי. הערבים שיתפו פעולה בצורה יוצא מן הכלל, כמובן. ישבנו איתם, אכלנו אותם, הם לבשו את בגדי השבת שלהם ויצאו החוצה וחילקו להם שוקולדים. זה היה... איזה קטע בסרט, איזה קטע בחיזיון. הנאורות הרפן. הנאורות הרפן. צולם בתוך הקסבה, כן. בתוך הקסבה. אותנטי, אותנטי. אותנטי לגמרי. זה לא מקורי לצלם את חברון וחברון. היה מדהים, מדהים. לא, אבל התל אביבים האלה פשוט בערב, ובפעם הראשונה הם ראו איך הם ראו את ההיסטוריה מתרחשת מול העיניים, וזה היה מאוד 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 מצחיק. הם גילו דבר מאוד מאוד מוזר, שערבים יהודים בחברון, חוץ מכל מיני גורמים מפריעים מבחוץ, מסוגלים להסתדר נהדר אחד עם השני, ומסוגלים לעשות את זה באופן קבוע. ובסך הכל הצילום עצמו היה יכול להיות סרט מרתק בפני עצמו, ולצערי הרב צולמו קטעים בודדים, אבל אף אחד לא העלה על הדעת כמה שהמחזה הזה יהיה מרתק וצבעוני ולא צילם אותו. אז אנחנו נמצאים במפלס המרכזי של מבנה, ועזוב את החיזיון לפעם אחרת, במפלס המרכזי של בית הדסה. בית הדסה, כשמו כן הוא, מיתוס גמור, חבר'ה, הרבה פעמים מדריכים אוהבים להגיע לפה ולספר שזה היה בית החולים הראשון של הדסה בארץ. זה, כמובן זה לא היה בית החולים של הדסה, אף פעם. בית החולים הראשון של הדסה היה בירושלים, ואחר זה היה בתל אביב, בצפת, בחברון כמובן אף פעם היה בית החולים של הדסה. זה בית החולים היהודי של הקהילה היהודית בחברון. בסדר, בית החולים של דבר חסד לאברהם.
ב-1925 ארגון הדסה קיבל לידיו את המרפאה, בית החולים לפעולות נזכד אחרי מלחמת העולם הראשונה, וכולם זכרו אותו במרפאה של הדסה, ומכאן עד בית הדסה היה מרחק קצר. המקום הזה ניטש ב-1936, לקראת המרד הערבי הגדול, כשמפנים סופית את הקהילה היהודית בחברון. בסדר, במשך זמן מסוים משמש בבית הספר של אונר"א, סוכנות הסעד שלה והתעסוקה של הפליטים, שהתיישבה פה בארץ. זה לפני מה חשוב. התיישבה פה בארץ בעיקר על שטחים שהיו בבעלות יהודית לפני כן, קיבלו מהמלך הירדני את הזכות לעשות את זה. בסדר, הבניין עצמו נבנה ב-1893-94, המפלס הזה שבו אנחנו נמצאים, בתרומת יהודי אלג'י, אולי נדבר על זה אחר כך, נראה סימן לדבר הזה, והוא עמד אחרי 67, תקופה ארוכה, כבניין נטוש. ב-1979 נכנסו אליו קבוצה של נשים וילדים, גם על זה נדבר. בשנות ה-80 הבניין שופץ על פי החלטת ממשלת ישראל, והמשרדים של היישוב שכנו פה. בשנות ה-90, כשהמשרדים עברו למקום אחר, החלל הזה התפנה, והחלטנו להפוך את זה לתערוכה קבועה, אני לא אוהב את המילה מוזיאון, לתערוכה קבועה לתולדות העיר חברון. התערוכה נעזרת בכישוריו המאוד מיוחדים של השכן פה לידינו, שמואל בושניק, שלמד כבר ברוסיה, אני לא רוצה לעשות רגע, אבל אולי נראה אותו יוצא החוצה. למד ציור עוד ברוסיה, והגיע לארץ, וכחייל מילואים הוא להתחיל לצייר על קירות, בתור חייל משועמם על קירות לדוגמה, בגלל שיגיע להחזות נחל נגוהות, היום היישוב נגוהות, למועדון שלהם הוא יראה ציור מאוד יפה של הרים ויהיו ששמו הצייר. אמרנו, טוב, אם הוא יודע לצייר שם, בואו ניתן לו להתחיל לצייר פה, והוא מתחיל לצייר את את התערוכה הזאת. הוא עושה את זה כמעט 25 שנה, הוא עושה את זה לאט, הוא עובד לאט, אבל התוצאות מאוד מאוד יפות. כל חדר כמובן מספר סיפור של תקופה אחרת. אנחנו בחדר הראשון, והאמת היא שהחדר הראשון עושה עוול לפרופורציה, כי החדר הראשון מייצג את התקופה הארוכה בחברון, תקופה של 2,500 שנה ראשונות, שבהם העיר מקראית והעיר של בני בית שני מתקיימים פה. סיפור מעניין וחשוב, מעניין קודם כל כי בניגוד לירושלים, שאליה עבר המוקד, תכף נבין, זה גם משפיע על דברים אחרים פה באזור הזה, אבל בניגוד לירושלים שנכבשה ונהרסה 114 פעמים. לפחות אני תמיד מסייג את עצמי ואומר, אני אומר, זה מה שאנחנו יודעים, יכול להיות שיש לנו את העדויות ההיסטוריות שיש לנו, יכול להיות שיש פגיעות נוספות, כל כובש כמובן, הרס ובנה, ואז אתה מגיע לעיר דוד, ואתה מנסה להבין מה הקיר המסיבי שמצאה אלת מזר, ואתה מבין שאי אפשר לאפיין אותו ארכיאולוגית, כי בנו לתוכו מעליו, והתשובות בירושלים הן לא תשובות. בסדר, ארכיאולוג והיסטוריון בסופו של דבר מתעסק בעובדות, במה שמעניין אותו, והוא רודף אחריו במאמץ גדול מאוד לתשובות, ותשובות מוחלטות באתר כמו ירושלים, כמו תל ירושלים, המכונה היום עיר דוד, הן תשובות כמעט בלתי אפשריות, אי אפשר למצוא שם תשובות. השבוע התפרסמה תקליט החקרה, בסדר, תקליט הזאת אנחנו מכירים כבר 3 שנים, יותר אפילו. אבל גם היום התשובות, הזיהוי של האתר, שהוא זיהוי מאוד מעניין, הן לא מוחלטות, לא ברור לנו שזה אכן זה, כי פנו לתוך זה, פנו לתוך זה בתקופה הרומית ובתקופה הביזנטית, ועשו שם סלט שלהם. היתרון של אתר כמו חברון היא ביכולת שלנו לקבל תשובות תל חברון, תל מאוד מאוד חשוב. אז החדר הראשון מוקדש לתל חברון, בואו נסתכל, שמואל לקח שתי תקופות וחילק אותן. אז קודם כל חברון גיאוגרפית, זה דבר חשוב מאוד להבין. חברון נמצאת בצומת דרום.
הסיפור הכי מרכזית. וכשאני אומר את המילים, את צירוף המילים האלה, אני מתכוון אליו. והתרגיל שאני עושה בדרך כלל כדי להמחיש את זה, אני שואל את החבר'ה, שאלה מאוד פשוטה, ויש פה אנשי ידיעת הארץ, איפה כביש החוף שלנו מתחיל בדרום? כביש החוף? כן, כביש החוף. כביש ארבע, מה שנקרא. אתם מבינים מה אתם אומרים? לפחות בקבוצה הקודמת היה מישהו שקפץ ואמר מצרים, חבר'ה, כביש החוף שלנו מתחיל במרוקו. במרוקו? בגיברלטר המרוקאית, בג'בל טריק בצד המרוקאי, ועובר לאורך כל חוף צפון אפריקה, מגיע אלינו, כמובן מתוך סיני, עובר במנהרות מפורסמות, מתחת לתעלה, מגיע אלינו. מכיוון סיני, ממשיך דרך ראש הנקרה, עובר את לבנון, עובר את לטקיה שבסוריה, עושה פרסה צפון מזרחית בטורקיה, ויוון נעלם, כי יוון היא לא באמת מאיים וחצי, כך שאין שם כביש חוף מסודר, אבל יש פה, אנחנו מכירים מקטע של כביש חוף, ומי שהיה אי פעם בחיזיון בראש הנקרה וראה את הרכבת המפורסמת שאמורה לעבור שם בחיזיון, מבין שזה שעוברים שם, אני נסעתי את כביש החוף עד גבול לבנון סוריה ב-82, בסדר? כביש אחד רציף, זה פשוט, זה לא, הכביש הזה נסלל בתקופת השלטון הבריטי, גם אצלנו גם מצרים, אז כביש קיים ורציף. הקרבות הגדולים של מלחמת העולם השנייה היו לאורך הציר הגדול באזור צפון אפריקה, בסדר, הרכבות של רומל, מונטגומרי. למה אני אומר את זה? כי לנו יש חשיבה מקומית, כשאנחנו חושבים על הכביש, אצלנו נגמר בגבול, אנחנו עומדים בגבול ואומרים, שם נמצא אויב, אי אפשר לבוא לשם, זה מקום רחוק. בתקופות העתיקות, האוכלוסייה התחלקה לשניים. אוכלוסייה אחת היא באמת אוכלוסייה, ואני מאוד מאוד אוהב להזכיר את העובדה שאדוארד רובינסון, החוקר הבריטי שמסתובב פה בתור בשנות ה-60 של המאה ה-19, עשה פה בדיקה, והוא קובע דבר מאוד מעניין, הוא אומר, רוב הכפריים פה אף פעם לא התרחקו מרחק של 4 מייל מהיישוב שלהם. בוא נחשוב שבסביבות 6 קילומטר, אדם חי ונולד ומת, ואף פעם לא התרחק מרחק של 6 קילומטר מעבר ליישוב שלו. הם חיו את החיים המקומיים שלהם, הכפר השני נמצא מעבר להרי החושך, הוא בדרך כלל האויב, ולפעמים אם כבר יש קרבות מקומיים, אז זה קרבות בין כפר לכפר, באזור כפרי אחד לשני. אבל היו סוחרים, והסוחרים האלה עוברים ממקום למקום, אין להם גבולות. אברהם, על פי התיאור המקראי, נולד בעיראק, גדל בצפון סוריה, הגיע לכאן. בסדר? אבל אחרי נקרא שר הפורה. כמובן, אבל אנחנו מדברים, סוחרים באמת הולכים למרחקים גדולים מאוד, והערים הם ערי מסחר ומנהל. אז אם אנחנו הולכים מאזור סוריה לכאן, אנחנו נעים על גב ההר, בסדר? אנחנו יורדים מאזור דמשק, מגיעים לאזור התבור, נכנסים לנצרת, נצרת עיר מאוד מרכזית מבחינתנו. למה? איזה כביש מתחיל בנצרת? כביש 60. כביש 60, נכון, הכביש שעובר פה לידינו מתחיל במנהרה, מנצרת הדרומית, בסדר? הוא נוסע מכאן, דרך אגב, כמובן, כביש העתיק, המשיך צפונה והתחבר עם הכביש של התבור, אבל היום הכביש מתחיל בנצרת, הגיע לכאן, פצלו הדרכים. הדרכים פצלו לשני כיוונים, כיוון אחד זה דרום-מערב, בסדר? דרום-מערב מוביל אותנו למצרים, בסדר? ולא סתם מי שמגיע לפה יורד למצרים, בסדר? והכיוון ההפוך, דרום-מזרח, מוריד אותנו דרך מצד תמר, בסדר? לכיוון חצי האי ערב, בסדר? לכיוון דימה. אנחנו מדברים על... עכשיו, היום כולם מדברים במרחב הזה ערבית, אבל פעם היו פה עמים שונים, רחוקים תרבותית אחד מהשני, בסדר? ונקודת מפגש מאוד מאוד חשובה שלהם הייתה כאן בחברון. ולכן כשאברהם עושה את המהלך הזה ומגיע לכאן, לחברון, הוא מגיע לעיר עם המון משמעות
עיר עתיקה מאוד מאוד חשובה. בואו נסתכל עכשיו על הקירות, אבל לפני שנסתכל על הקירות נדבר על עוד מפגש. מפגש מאוד מאוד חשוב. חברון היא גם מפגש מקומי בין שלוש אזורים גיאוגרפיים חקלאיים. בין השפלה מצד אחד, שבה גם היום מגדלים תבואה, בסדר? מי שירד בעונת הקיץ לנחל הדוריים שעובר לנו פה מתחת, יום נחל בית גוברי, ימצא את עצמו צופה בכל הסצנות הקלאסיות של קציר ודאיש, בסדר? קוצרים שם וגם חיטה וגם שעורה, וזה מאוד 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 יפה. מי שיעלה לכאן נהר יגלה שאנחנו נמצאים פה בתוך תרבות גפנים מאוד מפותחת, בסדר? זה לא רק גפנים, כפר בית עומר בינינו לבין גוש עציון מתמחה בתעשיית שזפים. הוא מגדל מטעי שזפים מסביב לכפר בזמן האינתיפאדה הראשונה, כשבכפר עשו בלגן אדיר, פשוט אסרו על העברת שזפים בגשרים. החבר'ה בית עומר הבינו, הכפר נרגע, והוא היה הרבה זמן הכפר שקט באזור. מאוד שקט. עכשיו הוא התפרע, אבל באינתיפאדה, במהלך האינתיפאדה, מצאו את הטריק. פשוט עצרו את השזפים, ובתוך שבוע כבר נרגע. אז זה לא רק ענבים, זה גם עצי פרי אחרים. נלך מזרחה. אחר כך הייתי נוסע בטרמפים לנחל צורף, בתוך בית עומר. ברור. אני הסתובבתי שם, גם בזמן האחרון אני יכול להגיע לשם, אתה לא בטוח שאיך אתה יוצא, אתה נכנס. אנחנו עוברים רכס אחד מזרחה, בסדר, ממש מעבר לקריית ארבע, ואנחנו כבר נמצאים באזור ספר המדבר, אזור גידול הצאן, בסדר? אזור גידול הצאן, העיזים והכבשים, בסדר? אז אנחנו בין הדגן, בין ה... רואים על הקיר ממש, הוא לא סידר את זה נכון, אבל רואים את על הקיר את התאנה ואת הרימון ואת הגפן, לבין הדגן שאמור האמת היא להיות בצד הזה, הזית, כן, הזית, זיתים בדרך כלל צומחים במקומות טיפה יותר נמוכים, יש לו עצי זית פה, אבל תומת הזית פה היא יותר נמוכה, אנחנו מעל 600-700 מטר מעל פני הים, הזית מתחיל להוריד תנובה ולא להעלות אותה, ולכן זיתים מתאימים מאוד לשומרון, למקומות היחסית נמוכים של השומרון, פה יש פחות זיתים, אבל יש פה גפן. ואני צריך להתחרות בקולו הנפלא של בן גוריון. יפה, אז אנחנו נמצאים פה בצומת מרכזי. לפני 4,200 שנה בערך, לא הייתי אז, לא הייתי באותו יום, אבל הוקמה העיר חברון. אני מזכיר את השלב הזה, כי אנחנו נמצאים פה, על פי הציור של שמואל, ליד חומות ענק. שמכילות מגדל, תור מדרגות שמוביל לשער. השער הזה שייך לתקופת הברונזה הקדומה, לתקופה הראשונה שבה יש יישוב עירוני במזרח התיכון, אולי יישוב עירוני אחד. למה? יריחו? יריחו, אל תאמינו במה שהארכיאולוגים אומרים לכם, בסדר? יריחו יש מגדל וקיר, הוא לא מתחבר לביצור, בסדר? הוא לא מתחבר לביצור היקפי. אז מאוד נחמד לקרוא ליריחו העיר הקדומה ביותר, היום הארכיאולוגים הרבה יותר זהירים, לא משתמשים בביטוי עיר, בסדר? יש שם מבנה מאוד מוזר, אפשר להתווכח מהו, אבל זה אין שם מונומנט עירוני. במצגת בתל, כלומר התקופה, ראשית התרבות בהתחברות כן. כמו ששיקגו זה פוסט, כן? כן, אני יודע. תחנות בהתחברות, אבל לא כעיר... אבל מדובר על 5,000. כיוון ש... אני יודע, אבל כיוון שגם הגרמנים, גם משלחת הגרמנים וגם קניון שחפרו שם, חפרו קטעים בתל ומצאו איזשהו מגדל מאוד מעניין, אני לא אכנס כרגע אליו, מאוד מעניין, אבל לא מתחבר לקיצור הזה. כל זה עיר מאמין שממש יש שם. עיר מורכבת מספר פרמטרים, אבל העיר הקדומה, הערים הקדומות בארץ, היא לדוגמה באזור הזה, זאת ערד, בסדר? עיר מורכבת חומה במקרה הזה, עם מרכז עירוני, עם מרכז מקדשים, עם מערכת מים בשבילה, זה ממש מכלול עירוני שלם, אז ערד היא עיר הקדומה.
אחרי השלב העירוני בערד, מתחיל שלב בית עירוני, שמורכב משני ערים בהר, העיר תל שבע נמוכה ביותר מצנה, נמוכה ביותר, מוקם כמעט 1,000 שנה יותר מוכר, אבל אנחנו מדברים על העיר חברון, בסדר, עיר הקסומה ביותר בהר הדרומית, והעיר תרצה, תל פר הצפוני, ליד עינות בידן, שכן, שעמית, לכן שמענו, ראינו את חזי בוכה כמעט, כי הוא רוצה להגיע לשם. העיר תרצה, יושבת היום, גם היום יש שם ממש ליד התל, תחנת משטרה מנדטורית ענקית, כי זה באמת מרכז, מרכז מאוד מאוד חשוב, מרכז צומת דרכים מאוד מאוד חשוב. אז אנחנו נמצאים, סיימת, אז אני אעשה את זה קצר, ככה, ואז נעבור לחדר השני. אז באמת מדובר בעיר עתיקה, חשובה מאוד. ובוא נעשה איחוד קבוצות ואני... נגמר את העבודה שככה... ניתן, נעשה פה איחוד קבוצות מחדש. יפה, יש פה ליווי מוזיקלי. אני אראה אותך מסתובב ומספר. אנשים נראים כמו אחרי טיפול, אני לא יודע למה. זה כמו הקו 160 שמגיע. אם אנחנו התרגלנו עם השם לחוויה... אם אתה זוכר את הטייגרים שהם עושים... כל מקום שנגמה שהיה עובר על פי... כן, בדיוק. כל מקום שנגמה שהיה עובר על טייגר היה עובר. הנהגים לא יכולו להתווכח איתי. היא אמרה, חבר'ה, נגמה שעובר פה, אתם אומרים אותם רק עושים כבר חדש פנימה. והם לא עושים. אבל בואו נהיה שנייה מרוכזים. אנחנו מדברים על התקופות הקדומות, מעט עיר מרכזית בתקופות הקדומות, בתקופת המקרא. נדבר על העיר הכנענית כשנעלה למעלה. בימי בית הראשון מדובר עדיין בעיר מרכזית גדולה וחשובה. נזכרתי את זה כבר לקבוצה הראשונה, אבל פספסנו את המבצע המעניין ביותר. ב-1867 מוצא צ'ארלס וורן בירושלים. אני דחף לי אותו לפה, כן, אני רציתי בלי, אבל אני דחף לי את זה לפה, אני מוצא. איך אתה בידו רוצה? אוקיי, צ'ארלס וורן בירושלים מוצא תביעה על ידית, תביעת חותם על ידית, ועליו כתוב למלך חברון. הוא מחליט שמדובר בתביעת החותם האישית של מלך שלמה. בסדר, מה הוא כבר מבין? בסך הכל מפקד הצבא הבריטי לימים. אבל מאז אנחנו מוצאים בכמויות מאוד מאוד גדולות של תביעות חותם על גבי ידיעות. בדיקה של התביעות האלה מלמד אותנו שכולם שייכות לקנקן אחד, קנקן מטיפוס אחד, קנקן מטווה של ביצה, באותו צורת קנקן, יוצר באותו מקום באיזשהו מרכז מנהלי, הוא אחרי החפירות של פשקין בלחיש, מאופיין כשייך לימיו של חזקיהו מלך יהודה. בסדר? מדובר בהכנות לקרב עם סנחריב מלך אשור שהגיע לפה ב-701 לפני הספירה ועשה פה בלגן גדול מאוד במרחב יהודה. לקראת העסק הזה חזקיהו בונה צבא. אנחנו מכירים כמובן את הממצא שלו בירושלים, גם את הנקבה וגם את החומה הרחבה, אבל מסתבר שהוא עשה עוד מפעל, הוא הכין מרכזי מזון ענקיים לצבא המיועד, יצר אריזות סטנדרטיות לאחסון של המזון, ויצר 4 מחסנים מרכזיים. אנחנו מוצאים את הקנקנים האלה בהרבה מקומות, זה ממש כמו שאני הסתובבתי בתחילת השבוע הקודם אי שם בנגב, מדרום למכתש רמון, וראיתי קופסת שימורים שעליה כתוב צדי. בסדר? הקופסה הזאת יצאה ממרכז מזון של צה"ל, אבל זה לא אומר שיצרו אותה שם. סנחריב, חזקיהו מאחסן את המזון בארבע מקומות, וכשהמלחמה מתחילה הוא מפזר את המלאי לכוחות בשטח, וכך אנחנו מוצאים בכל המרחב של אזור יהודה, אפילו קצת בעבר הירדן, תביעות חותם, ועליהם
השמות האלה, ויסלחו להם שמס הכנסה כמובן שאם יש כאלה בינינו, זה המס הקדום. אני מניח שזה יצפן הרבה אנשים, אבל הכתובות האלה מכילות שני חלקים. קודם כל את סמל הצבא הישראלי, נשק מחונף, בסדר? אני, הנביא ירמיהו כבר מתלונן, והיום אנחנו יודעים ארכיאולוגית שזה, שיש לזה בסיס, מתלונן על הזיקה בין יהודה לבין מצרים, אז אנחנו שאבנו מעולם הסמלים המצרי, אז הסמל, יש, על התביעות האלה יש שני סוגי סמלים, חיפושית שהיא סמל מלכותי מצרי, ונשר, נשר היה הסמל הצבאי של הצבא המצרי, בהרבה עיתורים, בסדר? ובמקרה הזה, זה נשר פורס כנפיים, אפשר לראות את עברות הזנב שלו ואת הכנפיים היסודיים, ובהחלט זה סמל צבאי מצרי קלאסי, ומעליו המילה מעצבן למלך, זאת אומרת, המלך לא גובה מס, למטה הכתובת של המחסן. המחסנים האלה הם ארבע מחסנים, הבולט והחשוב שבהם זה המחסן בחברון, בסדר, רוב התביעות הן תביעות שעליהן כתוב למלך בחברון. יש לנו עוד שלוש קבוצות קצת יותר קטנות של תביעות, ועליהן כתוב שמות של הערים, זיף, בדרום הר חברון, צחו בשפלה, ועוד עיר שמי שיצליח לפענח אותה יוכל לשלוט בלחורה, ממשית דף, ממשית או ממשית, חבר'ה, לא ממשית של הנגב, כמובן זה, זה שיבוש מאוחר של שם רומי, של מפיס, אף אחד לא חשב על זה אז, זה כנראה אולי רמת רחל, או התל שעכשיו נחפר ונפגע בצלילה של הכביש מספר 1, באזור מוצא. בסדר? אז אנחנו באמת מכירים מחסן ענק במרכז הזה, מחסן שמתספק את הכוחות באזור הצפוני, באזור המערבי ובאזור הדרומי. זה אומר שחברון ממשיכה להתקיים. תחזור אותנו לסדר, איפה חברון? חברון במרכז. יש לנו אחד בדרום, זה זיף, אחד במערב, שזה סחור, ואנחנו מניחים שהחלל הגיאוגרפי דווקא באזור הצפוני, אז אנחנו מחפשים אותו באזור ירושלים. הוא תובב ממשית בבנות הזה? לא, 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 לא. מצאו תביעות חותם. מצאו תביעות חותם, אבל אין שם מבחינה ארכיאולוגי, וזה נושא להצטרך לחכות בספר שלי על האזור שם. זה מה אני עובד על הרבה שמי שעשיתי את זה. אז אני מכיר בעמידי, אני עברתי על כל פרסום ועל כל פרסיסייה שאתה עושה כאילו לתחום, עדיין לא מצאו. אז אנחנו נמצאים בחברון, בימי בית שני. חברון ממשיכה להתקיים למעלה לדל, דל באופן טבעי הוא מקום שמשמר גיאוגרפית פעם אחרי פעם את העיר הקדומה מהרבה סיבות, יש בו מקור מים, יש בו חומות, הוא מוגן לנוח, אז הדל ממשיך להתקיים. בימי בית שני נבנה מחוץ לדל, באמצע השטח הפתוח, מונומנט מאוד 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 גדול, שאתם ראיתם אותה בחיזיון, כולם רוקדים לידו, אני לא בטוח שזה היה לידו, אבל זה המונומנט הגדול של מערת המכפלה. ושוב, אני הבן אדם המעצבן ש... החגיגה הזאת היא כתובה בשבועות. לא, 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 זה בעיון של במאי תל אביב. זה מצוין, בתסריט. אוקיי, בתסריט. כתוב בתסריט. כן, זה כתוב בתסריט. אוקיי, אבל לא רק הדבר הזה מעניין אותנו, אלא כמובן שאותי מעניין המבנה עצמו. אז אנחנו רואים את המבנה מההתחלה, אבל שוב, פה נבדיל בין דמיון יוצר לבין מציאות ארכיאולוגית. המבנה כפי שהיה בימי בית שני, מבנה גדול, מבודד, הוא רק אלמנט אחד דמיוני לחלוטין, וזה הדלת, אתם רואים את הפתח פה למטה? זה דעה שמישהו שבשנות ה-20 העלו, ומאז אם אפשר להציץ אותה, אנחנו בדקנו את הקיר, הסתבר שהקיר הזה שלם, אין בו פתח, אבל זה לא משנה. הפתח הזה קיים בציורים, הפתח הזה קיים בחיזיון, ואי אפשר להזיז. עכשיו יש לדברים האלה משמעות בשטח, אולי אם נגיע למבנה עצמו, אז באמת נוכל לראות אותו. הפתח הזה פה למטה לא קיים, בסדר? היה פתח אחר? היה פתח אחר בחלק בצד השני, אולי. לא מחויב לציור. הוא לא בבדאות אירופיאני, הוא חשמונאי מאוחר, הוא אירופיאני מוקדם. אתה מדבר על זה אחר כך? נדבר על זה אחר כך, אוקיי? בתקופה הצלבנית נוספה לו רצודה, בימי הביניים הוא הוקף מבנים,
והמלך חוסיין נתן הוראה לפרק את המבנים, ולמעשה עד 1966 עדיין עסקו בפירוק המבנים מסביב למערה, כלומר שאפשר לנו לראות את המבנה כפי שהוא היום. אנחנו עוזבים את המתחם, וכמובן שבציור פה אנחנו רואים את, את החומות האדירות של התקופה הכנענית, אבל בצד אנחנו אופן רואים את אבני הגזית של ימי בית שני, ומכאן אנחנו עוברים מהעיר אל תוך הקהילה היהודית. אנחנו נעשה את זה מהר כי הקבוצה השנייה כבר התחילה לשמוע, ובואו נראה כמה דברים שלא ראינו בפעם הקודמת. הסניף הראשון שלו ביפו, ויותר מאוחר את הסניף השני שלו בירושלים,
הערוץ השלישי שלו נפתח כאן בחברון. בסדר, רואים פה בכל הצפרים של הבנק. גם עליו אפשר לדבר הרבה, המבנה עדיין קיים, שייך למשפח רעילי. בסדר, דרך אגב, הסניף הרביעי של בנק אנגלו-פלסטיין נפתח בבירות. לא כדאי לפתוח את החשבון, זה לא יציב מבחינה כלכלית. כדאי לסיים את השים לב, אנחנו נמצאים בבית הדסה, אבל ארגון הדסה נכנס לפה רק בסוף שנות ה-20. בסדר, הוא שלח לפה אחיות, אבל הוא לא היה נשלט על המקום. המקום, באופן רשמי, נקרא בית החולים חסד לאברהם, בסדר, בית חולים יהודי של הקהילה היהודית, וכדאי לקרוא את בנייה הלוגו של הקהילה. דרך אגב, בירושלים, כשמישהו נפל, רצו לבדוק שני דברים. קודם כל אם הוא חי, ואחרי זה, מה צריך לבדוק? הדבר הכי חשוב? צבא. לא, לא, לא. יש שם ביטוח. מה פתאום? דבר חשוב ביותר. אם הוא ספרדי או אשכנזי. הרי איך נדע את הבטוח? גם לדעת, מגור חולים בדיוק. מי שאמר את זה, אני פשוט לא שמעתי. כן, זה החלוקה בירושלים. פה יש בית חולים משותף. שחתולו בו אליו הרבנים הספרדים פרנקו. וגתיר, אבל אתה נמצא חתולים גלוצים, האשכנזים, בית חולים, בואו נשים לב להגדרה, בית חולים פלסטיני כללי, חסד לאברהם, לכל מקהלות ישראל. פלסטיני, כי בתחילת שנות ה-20, אז אנחנו ארבע פלסטינאים. בתחילת שנות ה-20, הביטוי פלסטיני מאוד הרגיז את הערבים, ומאוד אהבו להשתמש בו. הערבים דיברו על סוריה הג'נובי, על סוריה הדרומית, ואנחנו העדפנו להשתמש בביטוי פלסטין, בסדר? דרך אגב, וכל מי שמכיר מסמכים אנדטומיים יודע שכשמדברים על פלסטיין, תמיד מדברים על פלסטיין Jews and Palestine Arabs, אוקיי? אף אחד לא חושב על כשמדברים על פלסטינאים במסמכים הראשונים, על ערבים בתקופת המנדט. בסדר, תמיד חושבים על תושבי פלסטיין. זה ביטוי קולוניאליסטי בריטי קלאסי. אוקיי, זה נכון לעכשיו, אני מדבר עליו בשנת 1800. ו-10 או 9 מגיעים לפה הקהילה החבדית, סיפור קשה, לא פשוט, מורכב מאוד, משברים גדולים מאוד נמצאים בחצר החבדית וגורמים להם להגיע אלינו לכאן, מגיעים קודם כל לצפת ואחרי זה לכאן. אנחנו רואים פה את משפחת סלונים ואת הילד אליעזר דן סלונים, שמופיע גם בתמונה התחתונה וגם בתמונה העליונה ליד הסבא שלו. האשכנזים וחלק מהספרדים לא יוצאים החוצה מהעיר, אבל הם כן יוצאים מהרובה ומתחילים לקנות מתחמים בתוך האזור הערבי. פעם חשבנו שזה אופייני רק לחברון, היום אנחנו מבינים שזה קיים גם ברוב המוסלמים של ירושלים. תיאלנו בשמונות במלכות, אבל ראינו שהתופעה הזאת קיים גם בירושלים, בסדר? אז זה קיים גם בחברון, רק בשלב יותר מאוחר הם יצאו ויקימו בתים פרטיים מחוץ לעיר, זה השלב הזה, בחברון זה קורה פחות, כי פה האיום הסביבתי של שומדים מבדואים הוא הרבה יותר גדול בתור ירושלים. השלטון הטורקי פה הוא רופף יחסית לירושלים, אז קשה מאוד לצאת מחוץ לחומות ולהיות משפחה מבודדת או קבוצה מבודדת, מה שיותר פשוט בירושלים, וגם שם מי שמכיר את הרציחות הראשונות במשכנות שעננים ובאחרת שבעה, יודע שגם שם זה לא היה פשוט, זה לא היה כאן. בסדר? אני לא אכנס לכל נושא, אני רק אגע בעוד נקודה אחת. היסטוריה זה שאלה של מי רושם אותך. בסדר? תמיד השאלה מראש את ההיסטוריה. מי שראש את ההיסטוריה יוצר בסופו של דבר את הזיכרון. אם אנחנו לוקחים שוב דוגמה מירושלים, אז המרוקאים היו הראשונים שבנו שכונה שבה גרו בירושלים. בסדר? מחוץ לחומות. אם הם מושלים, אם הם שכנות שלנו עם כל הכבוד הייתה ריקה, אז הרבה השבות. דוד בן שמעון, מרוקאי, בונה את השכונה הראשונה. בסדר, אבל מי זוכר אותה? הם אפילו בתים כמעט לא שרדו. מה השם של השם? מחנה ישראל.
אחרי מלון פנס. אחרי מלון פנס. נכון, אז יש היום מוזיאון, אבל רוב בתי השכונה פשוט נעלמו, הרבה זמן אף אחד לא זכר אותם. אנשי... אוקיי, אז גם פה קרו תהליכים כאלה, אחד מהדברים המעניינים ביותר זה שב-1925 עולה לפה המוסד החינוכי הגדול ביותר, היהודי הגדול ביותר באירופה, ישיבת סלובודקה, כנסת ישראל, שהייתה הישיבה למעשה הגדולה ביותר בעולם באותו זמן. היא עולה לארץ, היא שולחת כמעט 200 בחורים שמגיעים לפה. הדמויות הבולטות ביותר, זה לא רק הבחורים בסלובודקה, זה הרבה בחורים מבוגרים שהגיעו מכל העולם התורני. כמות אדירה של בחורים בקנה מידה של אז. מה היה המניע של העלייה? המניע של העלייה הזאת הייתה ציונות. כן? כי הייתה לה אופציה. מה האופציה? אמריקה. אמריקה. למה מגיעים לפה? מגיעים לפה קטנים ציוניים, בסדר. דרך אגב, מי שמעלה אותם לארץ, הם עולים לארץ עם סרטיפיקטים של המזרחי, שמעלה אותם לארץ, זה מאיר בר אילן. 1925, הם מגיעים לפה. עכשיו, אפשר לראות שם על הקיר, ולא ניכנס כרגע לסיפור הישיבה, אפשר לדבר עליה הרבה, לא עכשיו, אפשר לראות את המתווה של התוכנית של הצילום הפרוצצי בצורת מגן דוד, זה לא סתם. זה סוג של ציונות. למה אני מזכיר את זה כאן? כי ב-1925 קורה משהו אחר. מה קורה? בירושלים? אירוע שכתבו עליו ספרים ודיברו עליו ומבשינים לדבר עליו. ב-1925, יפה, ב-1925 מגיע, עוד לא, זה עדיין נמצא בכל מיני מבנים מוזרים בהתחלה, מגיע אלברט איינשטיין ונותן את הנאום הגרמני שלו, המפורסם, ומתחיל את האוניברסיטה העברית מול 50 סטודנטים. כן, כמובן. מול 50 סטודנטים, אני מדבר על 150, כמעט 200 בחורים מול 50, בסדר? אחד הפך להיות ספרייה שלמה של תמוד, השני נעלם לגמרי מהאופק. למעשה המוסד הגדול ביותר שעלה בתקופת המנדט לארץ, אבל אף אחד לא סופר אותו כי זה לא שייך לנרטיב הראשון. ב-1929, ב-1924, ואני לא אגע בזה עכשיו, אני בכוונה אומר את זה כדי לדלג מעל זה במיעוט, כי עכשיו אתה נשאר פנימה, ב-1924 מתחיל ויכוח. נזכרתי את האוניברסיטה העברית, אז מגילת היסוד כבר הונחה ב-1918, עוד לפני שהמלחמה הסתיימה, לפני שהטורקים עדיין נמצאים בצפון הארץ, מניחים את מגילת היסוד באוניברסיטה העברית, ועליה חתום גם ערבי, כמאל אל-חוסייני, המופתי הגדול של ירושלים. הבעיה היא שהוא נפטר כעבור זמן קצר ואת מקומו מחליף אחיו הצעיר, אמין אל-חוסייני, שהיה פוליטיקאי מאוד מאוד חכם, איש דת, פחות כישרוני, והוא הפך מדעת לפוליטיקה וחיפש נושא שעליו הוא יכול לקדם את האג'נדה הפוליטית שלה. מצא את הנושא הזה, המשפחה שלו הייתה לה חזקה על הר הבית, והוא הופך את הר הבית לאיש מרכזי ביותר בסכסוך היהודי-ערבי, אפילו מעבר לסכסוך הפלסטיני, אני לא אוהב את הביטוי הזה, כי בתקופת המנדט אין דבר כזה, יש סכסוך יהודי-ערבי. ומ-1924 מתחיל את סכסוך הזה לצבור תאוצה, בסדר, מצד אחד המופתי ותומכיו, מצד שני צירוף מאוד מאוד מעניין של היהודי החילוני ביותר בארץ ואחד מהיהודים הדתיים ביותר בארץ. היהודי הראשון שהצהיר את עצמו שהוא חילוני מוחלט היה איתמר בן אבי, בנו של אליעזר בן יהודה, והוא ביחד עם הרב קוק יוצרים ועד להגנת הכותל המערבי, והם כן, והם מקיימים לאורך כל שנות ה-20 מאבק. ב-1929 המאבק הזה עלה מדרגה, ובקיץ 29 יוצאים מאורעות תרפ"ט קשות, מסובכות, וכיוון שמדובר במאורעות על בסיס דתי, הקרבות היו גם בירושלים. לירושלים הייתה מפקדת כישרונית מאוד, רחל ינאים בן צבי, אז הקרבות בירושלים נסיימו בניצחון יהודי פה מוחץ. הם נהרגו 24 יהודים, אבל לא מעט ערבים. פה בחברון המצב פה הרבה יותר כואב, יש 67 הרוגים וכמעט 100 פצועים,
מתוך 500 איש היו באותה שבת פה בחברון, היישוב בחברון הפסיק להתקיים. מה קרה לישיבה? בקיץ חלק גדול מהתלמידים לא היה, אבל חלק לא מותר מהרוגים הם תלמידי הישיבה. בסדר? לא הייתה הפסקת לימודים כמו שיש היום בישיבות בקיץ, לא היה מקובל בסלובודקה, אבל הרבה תלמידים שהיו מליטה ומארצות הברית חזרו הביתה. איזה תאריך זה? תכף ניגע בתאריך, בסדר, נראה אותו תכף ב... בזמנר זה בין הזמן, כן, כן, לא היה בין הזמן, אני יודע, הבנתי, כן, כן, תמיד היו אומרים בין הזמן, ועד שהסתבר שלא היה שם דבר כזה, כן? אמרתי בזמננו. זה שיבת חברון? זאת שיבת חברון, כן. בסדר, אם עושה כמה גלגולים באירופה, אני מגיע לפה, זה נושא לשיחה ארוכה. אמרת מקודם שהמניע ציונות לפני הדילמה עם אמריקה וישראל, מה הבריח אותה מקובנה? מה שמבריח אותה מקובנה זה גזירת גיוס לבחורי ישיבה, אבל גם כשהגזירה הזאת התבטלה ומצאו פתרון, הדינמיקה כבר שכנעה אותם שכן, שהם רוצים להגיע לארץ. פה בארץ הם מתלבטים בין, אפשר, שוב אני אומר, כל דבר כזה לבדות יום שלם, אני מזהיר אותך, מתלבטים בין פתח תקווה, שם יש כבר קבוצה מקובנה, קבוצה של... רואי שלה מקובנה. לא, רודנס זה דבר אחר, אל תשווה את היקים. כן, מלומשה. רודנס זה דבר אחר, רודקס יקים. אנחנו מצאים מתחיל להיגמר בחדר. אנחנו בדיוק, אנחנו מסיימים. יש פה רופא, יש פה רופא, רק נסיים. אבקואציה. כן, הם התחילו להגיע, הם הגיעו לכאן זמינית. בואו נמשיך הלאה. אז קודם כל הוא חריג, אתה יודע למה? כי רוב החברונים לא התארסו, לא הרשו להם להתארס את שם הפרטיישים. מה שהיה מעבר לגיל. כן, כן, רובה מגמרי טוב. משמעת גילי 30 יום, מה שאתם לא נוסעים? היה אסור להם להתארס על מדי? לא, זה לא היה אסור. לא, זה קופל שמי לא עשו את הקרן של החמש שנים. אז יש פה תמונה של מסיבת הרוסים פה למעלה. אנחנו לא נתעסק בתמונת ההצבעה של דרפת, אני דווקא רוצה... יש הרבה יותר... חזי, תסביר לי למה יש פה יותר שחצן, אני מרגיש פה יותר חנוק. בעוד חמש דקות אתה... טוב, אז בדיוק, אתה תיתן לי... כן, מה? בגלל הסצנה. אוקיי, אני לא אכנס כרגע לפה עוד דרפן, זה נושא לשיחה ארוכה, אני בזמנו... זה היה. מה? אז מתי זה היה? בדרפן. בואו נסתכל פה על ה... מה זה דרפן? לא, לא, זה היה בדרפן, זה לא... מי שרוצה את הפן המשעשע יחפש ביוטיוב את הצירוף מונית הכסף בדרפן, בסדר, ויגלה סצנה שבו מעלים שני חבר'ה שואלים אותם באיזה שאלה עברית קראו בהוראות תרפ"ט, והם אחרי הזדמנות ארוכה לבוס שלהם, הם מגיעים למסקנה שזה היה בתש"ח. בסדר? אוקיי, אנחנו מדברים על קיץ 27, 29, 27, אני לא סתם אמרתי את זה כי זה נמצא בראש ואנחנו נדבר עליהם אחר כך. בקיץ 27 קרה משהו לא פחות דרמטי, אבל אנחנו מדברים על קיץ 23. יפה, אנחנו נמצאים ב-23 באוגוסט, בסדר? אבל זה לא ב-23, זה ב-24. כי בלוח השנה לא תולשים דף בשבת, תולשים דף ביום שישי. אז אנחנו רואים פה ממש כמו בשעון המפורסם בירושימה שעצר בשניית הפיצוץ, אנחנו רואים את לוח השנה. אנחנו נמצאים בחדר העבודה של אליעזר דן סלוני, שראינו אותו בתור ילד שם, רואים את הבן שלו שנפטר לפני מספר חודשים, כאן הוא הניצול היחיד מהמשפחה, וזה חדר עבודה ש...
שלו, שימו לב לשני דברים, לתאריך העברי כמו ללוח השנה, ולתמונה גדולה של הרצל על הקיר. בסדר? בחדר עבודה, מה הוא עובד? הוא ניהל למעשה את היישוב, והוא היה נציג, בנק לאומי התקיים פה, בנק לאומי, אני לא יודע אם הזכרתי את זה לכם, הזכרתי את זה לקבוצה הקודמת, בנק לאומי פותח פה סניף ב-1907, בסדר, אחרי מלחמת העולם הראשונה, הבנק מפסיק לפעול, אבל יש לו עדיין הרבה לחצים בחברון, אז דודו, שלמה סלונים, הוא מנהל הסניף בירושלים, והוא עמיל הבנק בחברון, מנהל את הרכוש של הבנק בחברון, בסדר, הוא עושה עוד הרבה דברים, הוא אישי ציבורי, והוא שייך דרך אגב לקבוצת הצעירים, קבוצת הצעירים ששנת המבחן המעניין ביותר שלהם היא ב-1904, ב-1904 נפטר הרצל, ולמעשה זה היה להכריז על מרד כנגד היישוב הישן, יישוב הישן נפסיק קרס מלחמת העולם הראשונה, אבל עוד לפני כן, ב-1904 מתחילים לערוך אזכרות להרצל, זה שדה קרב שלם בין הצעירים למבוגרים, מרגע זה הרצל הופך להיות סמל לקדמה, אז מי שרצה להגיד אני שייך לצעירים, למתקדמים ולציונים, דלה תמונה גדולה מאוד של הרצל. דרך אגב, צלע מפורסמת, קטע מפורסם הוא ההספד של הרב קוק להרצל, סניף בנק חפק ביפו, בסדר? ושם הרצל נותן הספד, שם הרב קוק נותן הספד ארוך על הרצל, בלי להזכיר במילה אחת את שם הנפטר, כמובן. אבל זה נושא אחר, התמונה הזאת היא תמונה מעניינת, כי הקיר הזה הוא קיר מעניין, כי התמונה הזאת והתמונה הזאת זה החדר הזה ב-1929, החלון נמצא פה מאחורה, בסדר? היה בית המרקחת של בית החולים, ערבים נכנסים אליו ופרקים אותו והורסים אותו, בכנסת אברהם אבינו נהרס, רואים אותו בארון הקודש העזתי שלו פה למעלה, ולמעשה אנחנו נמצאים במקום הרוס וחרב, טראומה מאוד מאוד גדולה, אבל היישוב היהודי לא נעלם באותה שנה, הוא חוזר לפה. אני אבקש ממישהו, לא אני אעשה את זה, שיקרא פה לוח מתכת קטן, שבדרך כלל מדלגים עליו, הוא מאוד מאוד מעניין. נמצא פה איזה קורבן, תן לו את המיקרופון. בלי שמאלך, בלי שמאלך. מישהו מסוגל אולי את הלכון העיר ולקרוא? יובל, כן. מורה הדרך. אוקיי. מי? בחרב ובבושה ובתחושת אשמה. אני רגע עם רמקול. בחרב ובבושה ובתחושת אשמה, אנו מכירים בעובדות ששוטרים בריטים, נציגי ממשלת המנדט הבריטי בארץ ישראל, זנחו את חובתם והפקירו את תושביה היהודים של חברון, במהלך הפרעות שביצעו הערבים בשנת 1929. אנו מתפללים לאבינו שבשמיים שיסלח לנו. מי חתום על זה? תסתכל, זה הדבר מעניין. מי שחתום על זה, עמותת אהבה לא תמות לעולם. Network of UK Christian Ministers, בשביל ספטמבר 2009, לפני כמה שנים. ארגון מוסדות כנסייתיים בבריטניה. מוסדות כנסייתיים בבריטניה. שלט קטן ומעניין. אנחנו רואים. מוטי, תצלם את השלט שהוא קרא. זה נמצא לרשת, נמצא לרשת. מוטי, זה. רגע, בוא. נהיה להעיר את זה, כי אני הייתי במילדור, עכשיו לא הייתי. זה לא לכניסה לסרט. זה השלט ש... רגע, תהיה לי לרשת, נוכל לצלם. אני עובר מחדר לחדר ואתם לחמצן, או את הרופא שמחפיץ אותי.
אנחנו משום מה, החלול הזה לא מובן, בשנת תרצ"א, ב-1931, מגיעים לפה 30 משפחות. חציים ממשפחות חברוניות בביקורת וחציים ממשפחות ירושלמיות שבאות לתגבר, והן מתקיימות פה עד 1936, עד למרד הערבי הגדול. בראשם עומד הרב חיים בג'איו, שהיה מזכיר הקהילה לפני כן, מתעלה למעמד רב הקהילה, בסדר? והוא מקבל בקיץ 36 ביקור של קצין בכיר בריטי, אומר לו, תשמע, הולכים לפרוץ מהומות או פרצו פה מהומות, הבריטים לא יכולים להגן על התושבים היהודים של חברון, וממש באישון לילה, אחד אחד, משפחה משפחה, מגיעים התושבים לכאן, למקום הזה, מצבים, אנשי ההגנה מצבים שמירה עליהם, ולמחרת בבוקר טור אוטובוס, טור אוטובוסים מובילים אותם מכאן, מהקומה הזאת, הקיר הזה לא היה קיים, זה היה אולם אחד גדול, מוצאים אותם מהקומה הזאת ומעבירים אותם בירושלים. אנחנו עוד, אני זכיתי לדבר לפני כמה שנים באיזה כנס, ביחד עם בת לקהילת חברון, מרים ססון, למשפחת קסטל, זקן, ושם מאוד מבוגרת, אבל מאוד צלולה, זה אחד מהזיכרונות הכואבים ביותר של יולה. להגיע לפה בלילה, ומכאן הפרידה והניתוק מהעיר שלה היה דבר מאוד קשה. הירדנים הורסים את הרובע היהודי בצורה מכוונת, הרבה פעמים על ידי חומרי נפץ, הרובע היהודי נמחק מעל פני האדמה, שרדו רק חלקים מהקירות החיצוניים של הרובע. בסדר, ואני נמצא עכשיו בית רומן, אבל כן נשאר, לא? בית רומן נשאר, אבל לא בתוך הרובע היהודי. הרובע היהודי כמעט נמחק לגמרי. אני כרגע בסוג, אני כתבתי ספר על היהודים בקסבה, אני מוצא מהדורה שנייה עם פרק על הרובע היהודי, וזה מאוד מאוד מעניין, כי אם אני כתבתי על בית רומן בספר הקודם שלי, ויש לי את הבניין ואני יכול לתאר בו ואני יכול למדוד אותו ולבדוק אותו, פה אני צריך לכתוב פרק רחב על אזור שלא קיים בכלל, ואני צריך למצוא כל מיני רמזים בתצלומי אוויר ובתצלומים אחרים ועקבות קטנים בשטח, לפעמים קיר ויסוד של מבנה נמצא פה, רואה אותו פה כרגע, אבל דוד בילדר שמסתובב, הנה, כן, דוד יכול זוכר לו בטח איך מצאנו מתחת לשוק את הקיר של, את היסודות של קיר, אחד מהקירות, לפי מבט בריטית עליתי על יסודות של קיר של בינה מאוד, שאותי מאוד עניין, אמרתי להם, עוד לפני החפירה, חבר'ה, תמצאו פה טור אבנים, תודיעו לי מיד, באמת, אותו טור אבנים נמצא, ונשאר לנו לשפר עוד קטע, זה מבחינת משחק הבלשי זה עולם אחר לגמרי. אז זה הסיפור של הרובע היהודי. נגיע אליו אולי היום, אולי נשאיר אותו לפעם אחרת. מה זה כל ההריסות של הבתים בין מערת המכפלה לקריית ארבע? נדבר על זה. זה הקסבה המזרחית. אני לא רוצה, אמרתי, חברון נושא לשנה של משהו לדיון, בסדר? אפשר לדבר על זה הרבה, הוא גם מהתקופה המבלוקית והטורקית, בסדר? המבלוקית והטורקית. ב-1997. אנחנו ישר מדלגים ואין לנו הרבה זמן. אבל אני דווקא רוצה לצמצם את הרב גורן פה, בתיאור. ב-1967 מגיעה לפה החטיבה האלמונית. החטיבה האלמונית המפורסמת שעשו לה שני עוולות קשות. עוול אחת. החטיבה הירושלמית, חטיבת מחוז 16, חטיבת עציוני במקורה, עשו לה שני עוולות, קודם כל צמצמו את פועלה במלחמת השחרור, ובית ספר שדה כפר עציון החזיר את עטרה ליושנה, אבל אנחנו רק באמצע התהליך. בסדר, דברים מאוד מאוד חשובים, בוא נזכור, הפלמ"ח לא הצליח באף קרב מול הירדנים, הפלמ"ח לא הצליח באף קרב מול הירדנים, אבל הגדנ"ע של חטיבת ירושלים מחק את הגדוד השלישי הירדני. זה דבר ש... ממילת מזווה.
באזור רוטרדם. רוטרדם אחר כך בבית מסביב, אחר כך הוא קפץ לבית מסביב. כן, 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 זאת אומרת... גדוד מוריה של הנוער. גדוד יונתן. יונתן, יונתן, יונתן. שוב, דברים ש... הוא בא על 48 או שהוא עושה? אני גם על 48. עכשיו, ב-67 הסיפור הוא עוד יותר מעניין. כי ב-67 מי שמנהל את הקרבות באזור ירושלים ומנצח את הקרבות באזור ירושלים זאת חטיבת ירושלים. צו הפעמון. לא רק מצו הפעמון, גבעת תחמושת האגדית. הצנחנים נלחמים עליה ונלחמים עליה ונלחמים עליה עד שמגיעים הטנקים את חטיבת ירושלים ואחרים את המערכה. בסדר? וכן הלאה וכן הלאה, העיר העתיקה נכבשת על ידי גדוד 63, בסדר? שפשוט עלה לרוב היהודי והארמני, אז הצנחנים יכולים ללכת לעשות טקס להר הבית. אם לא היו, כל מי שעלה פעם לתצפית גגות יודע שאתה לא יכול להיות על הר הבית בלי שאתה שולט על הרוב היהודי. אבל זה אף אחד לא מספר, שמישהו עלה וכבש את המפקדה הירדנית ואתה בכלל ברוב הארמני, מישהו עלה לרוב היהודי והארמני כדי לכבוש את האזור הזה, כדי שהצנחנים יוכלו לעשות את הטקס שלהם למעלה. הצנחנים משחררי ירושלים במרכאות, הם דאגו למחוק את ולגמד את חטיבת ירושלים. אפילו בחטיבה... משחררו את חטיבת ירושלים. הם משחררו את חטיבת ירושלים. אפילו בחטיבה קראו לצדרובית ירושלים. בואו נשאר לכם. כן, כן, אפילו, אני תכף אגיע אליהם. אני לא צמור, אפילו בחטיבה וחטיבת הצנחנים, החבר'ה שיצרו את ההיסטוריה קראו להם השיפוצניקים. כך קראו להם, עד החטיבה. זאת אומרת, חטיבת ירושלים היא חטיבה גדולה ביותר בצה"ל, מאוד מאוד מעניין, כובשת את דרום ירושלים, נלחמת גם בצפון, מגיעה עד נביא סמואל, ואחרי זה החטיבה יוצאת למסע של יומיים, שכובש, שבמהלכו נכבש כל אזור הר חברון, מסע שמוביל מפקד החטיבה, אלוף משנה אליעזר עמיטל, זיכרונו לברכה, אני ככה, הבן אדם היה צנוע כפייתי כפי שהגדיר אותו אחר קציני החטיבה, הוא כמעט לא דיבר, אני ככה, הוא נפטר לפני שנה פלוס, אני לפני מותו הספקתי להגיע עם כמה... איך אליעזר? אליעזר עמיטל. הגעתי עם... כפר ורמוב. כן, אבל הוא גר אחרי בהוד השרון, הגעתי אליו עם שם שקי אורבו מהחטיבה, ויש לי רעיון ארוך, אחד מהרעיונות הארוכים והמצלמים והמסתרים, הוא ממש... פחות משמע לפעמים אותו, היה צלול לגמרי ותאר בפרטי פרטים כל מהלך. מה זה כל המיתוס שגורן כבש? יפה, אז שאלת, בואו נדבר על החטיבה. חטיבת ירושלים יוצאת מרמת רחל, משתלטת על אזור בית לחם, גוש עציון, ולמחרת, ב-9 ליוני, מתקדמת החטיבה לכיוון חברון, היא מתקדמת התקדמות סדורה מסודרת, בסדר? הרב גורן מגיע לשם, להגיע לגוש עציון בערב עם רכב המשרד שלו, והוא מספר 16 בתור החטיבתי. זה אני שאלת. הוא יסר קלונסקי, לימים רב בירושלים, דמות חשובה מאוד כי הוא אבא שלו, הוא יליד חברון, היה הלוחם הדתי ביותר בסיירת, הוא לוקח מגפון, מסגן מפקד הסיירת, אני נותן לרב גורן להגיד את התפילה לפני הקרב. כשהרב גורן מתחיל לנאום, אליעזר עמיטל אומר, אין לנו זמן, יש לנו לוח זמנים, והם מתחילים לנוע לכאן, הם מגיעים לכאן, הם מגיעים לכל האזור, ואחרי שהאזור נכבש בצורה מסוימת, מגיע הרב גורן להנפק למנהר דבר. איך אני יודע? כי גם את הדגל הזה צייר חייל של חטיבת ירושלים. הרב גורן מתאר, הוא מתאר שהוא הגיע לשון המערה, אבל הוא מתאר שעזר את הדלת של מערת המכפלה, הדלת התחתונה, נפרצה על ידי טנק. טנק, הטנקים של חטיבת ירושלים של גנון, הגיע לפה בשלב יחסית מאוחר. כך שאני יכול להיזהר מאוד בסיפור היסטורי, העובדות הן שקודם כל הגיעו חיילי החטיבה, ואחריהם הגיע הרב גורן. בסדר, זה סיפור מעניין מאוד, מרתק ומיוחד. אני רק אגע בתמונה אחת, ואם היא התמונה הזאת. שנה לפני כמה חודשים, נפטר יוסף קסטל. יוסף קסטל, מפקד סיירת גולני. כן, הוא בחור מסופם ויפה. מרשים מאוד, בסדר. המפקד השני של סיירת מטכ"ל, אחרי אברהם ארנן. יליד חברון.
כאן אנחנו רואים אותו אולי בקטע המרגש ביותר. הוא זכה אי פעם בחיים, הוא לוקח בתור קצין בכיר את שר הביטחון, משה דיין, ועושה לו טיול בשבילי היהדות שלו, שכל הערבים מסביב רואים ומבינים. בסדר? אז זה באמת מהפך גדול מאוד ומאוד מאוד מעניין. אנחנו רואים פה את חיילי החטיבה הירושלמית, מסתובבים את חיילי הסיירת עם הכובעים האוסטרליים שלהם, וזה פרק עלום, זה אחד הפרקים שבהחלט נמחקו מההיסטוריה ואנחנו עכשיו שומדים להחזיר אותם. עוד אמירה אחת, אם אנחנו נמצאים פה בתוך החורבות ואי שם בצד, השחר מתחיל לבצבץ והשמיים מתחילים להתבהר, והבריכות של שמואל הצייר, אנחנו רואים פה זוג כתובות, דרך אגב גם בחיזיון רואים כתובת שלישית, זוג כתובות בקוריות של הבניין בצפון אפריקה, בסדר? תורמים צפון אפריקאים מאלג'יר, תורמים את הבניין, והכתובות שלהם נמצאות על הקיר עצם הימצא, גם למעלה עם כתובות, אני בזמנו חיפשתי אותם, ולא הצלחתי למצוא אותם, הכתובות לא נמצאת באתר, יש לנו צילומים, והכתובות למעלה משתמשות על הצילום, אבל בכתובות המקוריות לא מצאתי. והסתובבתי כולי בין הערבים של חברון, ואף אחד לא ידע מה קרה לכתובות, עד שיום אחד מגיע איזה רב סרט במילואים. הוא אומר לי, כתובות שם למעלה, סיפרתי בדיוק, התעסקתי בזה, דיברתי איתו, והוא אומר, אני יודע איפה. אמרתי לו, אתה לא יודע. אם אף אחד לא יודע, בטח שזה מילואים, כי הגיע אתמול, לא יודע. הוא אומר, בטח שאני יודע, אני הייתי הנהג של משה דיין. אנחנו עוברים לחדר האחרון. קודם כל, החדרים האלה רק להשכלה כללית, החדרים האלה אמורים לעבור שדרוג. כרגע אנחנו יושבים בדיוק על נשאר צוות על השדרוג שלהם, ואנחנו, אני מקווה שזה לא, זה גם מולטימדיה וכל מיני דברים מוזרים שאנחנו יכולים להצטרף לעסק. בסדר, ב-1948, חבר'ה, ב-1948 הקהילה היהודית כבר לא קיימת בחברון כמובן. אבל בין חברון לירושלים יש ארבעה קיבוצים. הקיבוצים האלה נולדו ממש בשנה שבה חברון נעלמה. ב-1936 מגיע בחור מרחובות בשם הולצמן, וברוב צניעותו מקים כפר על שמו, בסדר, רוב ועץ, והוא קורא לכפר הזה כפר עציון, הוא בונה מבנה אחד, מבנה מרפאה, המבנה הזה מחזיק מעמד בדיוק 8 חודשים, ואז פורצים, פורץ המרד הערבי הגדול במבנה נפרד. בשנת ה-40 חוזר גרעין אברהם של בני עקיבא מאזור פתח תקווה, או למעשה הוא עבר אחרי זה לקרקור, ומחדש את היישוב. כפר עציון, ועדיין שומר על השם הקודם שלו, עוד דמות מרתקת שדי נמחקה מההיסטוריה הרבה זמן, מרתקת ומעניינת במיוחד, גם סיור בפני עצמו פעם אולי בעקבותיו, גם בירושלים וגם רובות היינו ליד הפרדס שלו. כן, כן, לא. אין נצר סרני לזה. אבל הפעולות הקרקעיות שלו באזור. בעקבות המ... מרתקות, מרתקות. בצומת הגוש או באפשר כפר עציון? בצומת הגוש. צומת הגוש, זה. כן. כפר עציון זה מנזר גרמני. צומת הדקירות קוראים לזה. כן, כן. צומת הגוש. צומת הדקירות. צומת הגוש. אני מבקש, אל תגיד לנו את זה בקרוב. טוב, נחזור לסיפור שלנו רק. אנחנו עושים כפר פינגרס. כן, אני עוד, אני צריך עוד 7 דקות, אבל 7 דקות רצופות, בסדר? כפר עציון, סיפור דרמטי בפני עצמו, בסדר? במהלך המלחמה יוצא הגדוד השישי של הלגיון, וב-13, 14
במאי, כפר עציון נמחק. הירדנים יורים, מוצאים להורג את הלוחמים אחרי הכיבוש, ולא מפרדים, הם כולם, פשוט מעמדים אותם בשורות, יורים בהם למקלעים. הם זכו רימון לתוך המקלע של הפצועים. כן, אבל זה חלק קטן, פשוט העמידו את כולם וירו בהם למקלעים, וכך נוצר טוב. מוצרה. האם זה אנשי הלגיון שקיבלו את החינוך הבריטי? שנייה, או שזה... אני לא אכנס לזה, אני לא נצא מזה, אני גם פה אני חותך, בסדר? ונוצרה קהילה מוזרה ביותר שמורכבת מאלמנות ויתומים. חלק מהם יקימו את קיבוץ ואחרי במושב ניר הציון בכרמל, חלק מהם יהיו בגבעת עלייה ביפו, חלק שישה היו בגבעת יבנה, אבל הם שומרים על מסגרת קהילתית, לכל אחד היה מספר, וגם ידעו שהם מרביצים ליד מכפר עציון, יבואו כל החבר'ה מחולון וירביץ בחזור. בסדר, החבר'ה האלה 19 שנה מחזיקים מעמד, אחרי 19 שנה, פורצת מלחמת ששת הימים, וממש תוך כדי מלחמה, קיבוצניקים, כמובן צנחנים, כרגע השפצתי את חטיבה 55, אבל אחד מהם היה בגדוד 66, מאיר שנור, ונפל בגבעת תחמושת. מאיר שנור מנה בשנה. כן. הוא ממש יצא בספר. יפה. ובשבעה שלו מחליטים לחזור לכפר עציון. חבר'ה מגיעים. חנן היה בפגישה? חנן היה בפגישה, הוא היה צריך היה מילואים. אז הוא בורח מרמת הגולן. נכון, חנן היה בפגישה. הוא מהשובב. הוא כאן היה שובב, בסדר, דבר אחד הוא תמיד אמר, אני די נחות, כי אני לא יודע טוב מה אתה שם שם בחיים, אני לא שם מי שהיה בירושלים. אבל זה כבר נושא אחר, מי שרוצה להרחיב, אמיאלים, ראש החוג לפסיכולוגיה באוניברסיטה העברית, כתבה ספר מאוד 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 מעניין, מבחינה פסיכולוגית שנקרא ילדי אקוואציה, לא נגע בראשה, אבל הם מגיעים לאשכול, ואומרים לו, אשכול אנחנו רוצים לחזור. אשכול מסתכל עליהם ואומר להם קינדר לך קדימה והם חוזרים לכפר עציון איתם ושוב, אני מקצר פה תהליכים בצורה מאוד משמעותית, אפשר לדבר על זה עוד הרבה אבל איתם מגיעים קבוצה שלמה של אנשים לעזור להם בין השאר עורך דין לדגים עצמו מתל אביב הרב משה לוינגר מנחלים הרב של נחלים ועוד כמה פעילים החורף מסתיים, חורף מאוד קשה, חורף 68 ובסוף החורף קיבוצים הנחמדים האלה אומרים לכל מי שבא לעזור להם חבר'ה, תחפשו מקום אחר והם מחפשים מקום אחר ומגיעים למסקנה שתצטרכו לחדש את הישוב אחרי בכפר עציון אפשר להגיע לחברון ובערב פסח של 68 מגיעים לפה קבוצה של מה של פעילים גם דתיים וגם חילונים והם מתיישבים במלון נהר חלד או בשמו הלא רזי, מלון פארק בחברון מגיעים לפייס גרוסמה, בעל מלון מציגים את עצמם כמשלחת שוודית וסוחרים את המלון פייס גרוסמה אמר לי פעם מה אתה רוצים שאני לא יודע מה זה שוודים לא הבנתי מה מדבור בטח שיבין אבל בשבילו זה היה הצלה כלכלית אז הוא מזכיר את המלון ובערב פסח של 68 מגיע קבוצה תמשיך. ערב פסח של 68 מגיע קבוצה גדולה מאוד עם כל מה שצריך לפסח, ארונות, מקררים, כל מה שצריך. גברוך או לא גברוך? גברוך או לא גברוך? בסדר, מכשירים את המלון, מכשירים את המטבח הערבי של המלון ומחדשים את היישוב היהודי בחברון. ממשלת ישראל מתכנסת, אז יש ממשלת אחדות לאומית, מלחמה עם בגין קיסר בלי דק ובסופו של דבר מחליטים החלטה היסטורית לחדש את הישיבה בחברון, את היישוב אבל ישיבה צריכה שופר, טבח, נגר ו-30 משפחות וכך הם... ואז הם עוברים לממשל ואז הם עוברים לממשל הצבאי אותו מבנה שנמצא פה על הגבעה למעלה שנהרס ב-2002 ובחזור שנה וחצי הם עוברים לקריית ארבע וב-1979 אחרי שההבטחות לרחובת קריית ארבע הסתברו כהבטחות ריקות מחליטים לחזור לכאן אל הבניין ובזה נסיים רק בפני הנקודות הקטנות ניסו לחזור לבניין למעלה, הבניין הזה שייך לקהילה היהודית הקהילה נתנה ייפוי כוח למתנחלים להיכנס אל הבניין דרך אגב אני אומר מתנחלים כי החבר'ה שהגיעו בערב פסח לכאן נותנים איתם שלט תמים לגמרי
נולד בתוך ספר שנקרא מתנחלים בארץ שבכלל לא עוסק במוצא, והם כותבים על השלט שלהם מתנחלי חברון ויצאו מושג חדש בפוליטיקה הישראלית. מתנחלים? ב-1978 מנסים להגיע לבניין כמה פעמים, עוצרים אותם פה למעלה, אפילו שולחים אפילו מתנאי משפט נגד ולברים, ובקיץ 79, קבוצה של נשים וילדים נכנסת לכאן, לא בקיץ, באביב, 79, אחרי פסח, קבוצה של נשים וילדים נכנסת לכאן, לבניין הזה, לקומה הזאת, דרך החלון פה מאחורה, חלון נפתח, מגיע מסעית מלמטה, מעמיסה את הילדים, אנשים עולים לכאן, הבניין הזה כבר נטוש כמה שנים, מגיעים לכאן לבניין, נכנסים פה דרך החלון הזה, הציור פה מאוד מעניין, כי הציור מתאר את התיאור של העלייה בלילה, רואים את האנשים ואת הילדים עולים. הדבר המעניין הוא שאם זאת שנייה, זה לא צריכה, תוכלו לראות את מי שמעלה פה את האנשים ואת הילדים למטה, תוכלו לראות את הצייר שמואל מושניק, הבחור שצייר פה את הציור היה באותו לילה העלה אותם למעלה, אז הוא יודע איך זה נראה ממש. הוא העלה אותם למעלה והם נכנסו לבניין, אף אחד לא שם לב, אותי הפתיע איך אפשר לעלות לפה 15 נשים ו-30 ילדים בלי שאף אחד ישים לב. עכשיו הבן שלי גר היום במעלות, ביום אחד הוא התקשר אליי ואמר לי, אבא, מצאתי פתרון לתעלומה שמעסיקה אותך כבר הרבה זמן. הוא פגש בכפר ורדים חייל מילואים שהיה חייל באותה כיתה צנחנים שהייתה מילואים שהייתה במעניין באותו יום. הוא אומר, כן, היה לנו מאק מאוד מגניב, קראו לו מאיר אריאל, כל היום ניגענו, נשענו, ולמתינו, ובלילה אף אחד מגדול. זהו, אז אנחנו אפילו לא ממשיכים את ההמשך, אנחנו עושים הפסקה של 15 דקות, אפשר לשים פה קפה. אני אגיד לך שאף אחד לא יזוז לא קושט. אני יוסף ל-20 שקלים פה, כי זה חילטורה פה, שאפילו לא ביקשו כסף. כן. אמרתי לך את השאלות.